שלום, אנחנו בערוץ טוב, צפו בנו באתר האינטרנט שלנו וביוטיוב. נמצא איתנו דוקטור מיכאל מילשטיין, ראש הפורום ללימודים פלסטינים, מרכז דיין, אוניברסיטת תל אביב. שלום דוקטור מילשטיין. שלום אורנה. שלום אורנה. אנחנו מבקשים לדבר היום על ציר רוסיה, אוקראינה, איראן, ישראל, ועכשיו אני ממש בשעות האחרונות מבינה שבלרוס נכנסת לתמונה. בוא תעשה לנו סדר קצת. כן, טוב, אנחנו באמת מדברים, אורנה, על התפתחויות מאוד מעניינות, מאוד דרמטיות, בכל מה שנוגע למערכה באוקראינה שמלווה אותנו כמעט שנה. אני אתחיל דווקא מהסיפור, נקרא לזה הפחות אפיזודי, הסיפור של בלרוס, שבעצם תמיד הייתה במערכה, היא גרורה של מוסקבה, ולמעשה הוכנסה, נדחפה על ידי פוטין למשהו שהיא הייתה בכל מקרה בו. הסיפור באמת היותר גדול הוא הנושא האיראני, שנכנס לנו בצורה מאוד משמעותית בשבועות האחרונים למערכה, בעיקר בעקבות שימוש מאוד אינטנסיבי של הצבא הרוסי באמצעי לחימה שמיוצרים באיראן, בעיקר כטב"מים, כלומר כלי טייס בלתי מאוישים, אבל גם סוגים של רקטות. וכאן אנחנו מדברים על שני דברים מאוד מעניינים, אורנה. קודם כל, זה די מפליא, מעצמה באמת עולמית, עם רפרטואר ארוך שנים, צבאי כמו רוסיה נזקקת לסיוע צבאי איראני, אירוע שבמידה רבה מעיד על הקשיים ואולי אפילו על החולשה הצבאית של הרוסים. יש אפשרות שזה מעיד, יש אפשרות שזה מעיד על משהו אחר ולא על חולשה, כי יש לי מחשבות קצת אחרות על שיתוף פעולה שמעיד על משהו אחר שצריך להדאיג אותנו. מה אתה אומר בוודאי, על זה? בוודאי, כלומר, יש כאן שיתוף פעולה שאמור מאוד להטריד אותנו. בעצם זו הנוכחות הצבאית הכי אינטנסיבית של האיראנים, כמובן לא בצורה ישירה, אלא בצורה עקיפה, באמצעות אמצעי הלחימה שלהם במערכה הזאת. כשמה שאמור מאוד להדאיג אותנו, נקרא לזה ככה, זה המחיר שעלולים, או די ודאי שיגבו האיראנים, מהרוסים בזירה הסורית. כלומר, טהרן תדרוש ממוסקבה את המחיר עבור כל אמצעי הלחימה שהיא מספקת לה, שאגב מספקים לה הצלחות לא מבוטלות, באמצעות לדוגמה הגבלה של מרחב הפעולה הישראלי בסוריה. טוב, אני אומר את זה בזהירות רבה מאוד. כבר נשמעו קריאות כאלה. אני רוצה לומר שכבר היו קריאות כאלה בכהונה של לפיד. אני גם רוצה לומר שבאותו שר החוץ הוא נפגש עם לברוב שאמר לו, תרגעו, זאת אומרת, זה משהו שלא נאמר בזמן נתניהו, הוא יצא מפגישה כשהסיכום היה כשרוסיה בעצם הביעה תמיכה בסוריה ולא בנו. נכון, די, מה שנקרא, חלק מהעולם הקצת מטורלל שלנו. כן. אני חושב שנכון לעכשיו, אורנה, ואני אהיה מאוד זהיר באמירה שלי, אוקיי. נכון לעכשיו, העיתותים שמגיעים ממוסקבה לירושלים, הם כללי המשחק עוד לא, בוא נגדיר את זה ככה, לא השתנו, אבל גם אתם תיזהרו מאוד לא לעשות דברים שגרמו לנו לשנות את כללי המשחק, והעובדה היא שרק אתמול נתקפו מטרות גם סוריות וגם במעורבות איראנית בסוריה. אני חושב שזה סוג של לקח שהממשלה הבאה צריכה לקחת בכל מה שנוגע להתנהלות המאוד מאוד רגישה במערכה הרוסית-אוקראינית. אני חושב שנכון לעכשיו, מה שישראל עושה הוא סוג של מדיניות שנכון להמשיך ולעשות. כלומר, לא להיות צעד באירוע הזה, לא לספק, לדוגמה, לאוקראינים, סוג של אמצעי לחימה שעלולים לגרום לנו, עם כל הכאב, באמת, הכבד המוסרי שבעניין, להתכתש עם מוסקבה. יש כאן שיקולים שהם הרבה יותר כבדים ויכולים לגרום לנו נזק אדיר. אני חושב שצריך להמשיך לתמוך מורלית, אולי באמצעים שהם לא התקפיים לאוקראינים, הומניטרי, אבל כרגע לא יותר מזה. הומניטרי, תהיית כלומר? גם הומניטרי, בוודאי. כן. אני חושב עכשיו, שכן, אני חושב שאין מניעה. אנחנו סוחבים איתנו תסביך אוקראינה לא פשוט, כיהודים. ההיסטוריה רוויית דם, יש לזה משקל, אי אפשר להתעלם. מצד שני, זלנסקי יהודי, מצד שלישי אנחנו רואים סבל נורא וקשה לעמוד מולו, יש כל כך הרבה היבטים, אבל אנחנו גם במיקום שלנו, לעומת מדינות אחרות אולי, בגלל עניין
הקרבה לסוריה, צריכים אולי יותר לשמור על הפה עם כל הכאב, כשאומרים לנו, אתם לא מתבטאים מספיק, כי יכול להיות שהמצב שלנו הוא לא כמו פינלנד או שוודיה או כל מקום אחר, כי הרגישות היא מאוד גדולה. והיו התבטאויות, נכון. רצון לתווך של בנט, שהיה קצת מגוחך בעיניי, אמירות של לפיד, שאולי היו צריכות לא להאמר, מה דעתך? קודם כל, הזכרת את פינלנד ושוודיה, שתי מדינות שהן מאוד מעורבות במערכה הזאת, ואני חושב שמהרבה בחינות, הקרנה עליהן היא הרבה יותר גבוהה מאשר על ישראל. אגב, הן כבר בדרך להצטרפות תקדימית לנאטו, בעקבות המערכה הזאת, והחשש שלהן שהן יהיו באות בתור. אני חושב, אני אגיד את זה עוד פעם בצורה מאוד, מאוד זהירה, כי באמת כל התבטאות שהיא נחרצת לכאן או לכאן לגבי הצד הנכון של ההיסטוריה, היא בעיניי יותר פופוליזם מאשר סוג של מדיניות אסטרטגית מאוזנת. חוץ מזה שזו כמובן לא מערכה שלנו, אנחנו צריכים להתנהג נכון בין השיקולים המוסריים, וכאן ברור לגמרי שאוקראינה היא הארץ המותקפת, הארץ הסובלת, לבין השיקולים האסטרטגיים כבדי המשקל שלנו. נכון לעכשיו אנחנו צריכים להפגין את מירב, נקרא לזה, התמיכה המורלית באוקראינים. אני חושב שאנחנו עושים את זה, כמובן סיוע שהוא כלכלי, הומניטרי, צבאי לא התקפי, אבל אין מה לעשות, אנחנו עדיין נמצאים במקום שהוא מאוד מאוד מורכב מבחינת הסביבה שלנו, ואני חושב שגם זלנסקי צריך להבין את זה. אגב, אני אגיד כאן אורנה, זה לא שאני חלילה בא באיזה טענות אליו, הוא נמצא במצב רגיש. לא, אבל הוא לדוגמה הגיע להתקשויות מאוד מאוד. יש את הסוגיה, אם נכניס כן, אותה סליחה. לרגע, ההצבעה שלהם נגדנו, וההימנעות שלנו בהצבעה לטובת סיוע נכון. להם. יש לזה משמעויות. נכון. יש לזה משמעויות. אגב, בהקשר שלנו זה סוג של איום או אתגר שהולך ומתפתח, אני מדבר על ההצבעה בנושא בית הדין הבינלאומי, כן. שאוקראינה, כמו שהציינת, הצביעה בעד ההצבעה נגדנו. כן. אני חושב שאנחנו צריכים להוריד את גובה הלהבה, וכאמור, המבחן הגדול הוא של הממשלה העתידית, הממשלה הנכנסת, שבעיניי צריכה יותר לשמור על המומנטום שנוצר מאשר לברוא איזה מדיניות חדשה. עלו הרי כל מיני ספקולציות, אולי נתניהו ירצה עכשיו לתמוך הרבה יותר באוקראינים, אני נוטה להעריך שהוא לא ישנה את הקו הנוכחי, שהוא בסך הכל קו שעד עכשיו סייע לנו גם לשמור על מרחב הפעולה בזירה הסורית, וגם לא להגיע לאיזה מצבים של ניגודים מוסריים קשים מדי. מציאות מאוד מורכבת ואנחנו צריכים להתנהל בה נכון. אז אני רוצה להתייחס לסיום בעניין הזה לגבי החזרה של נתניהו, כי אני נשענת על זה שחופש הפעולה שלו היה נרחב למדי. הוא לא הבטיח לאנטוני נכון. בלינקן שלא תהיינה הפתעות, מה שלדעתי פוגע בהרתעה שלנו מאוד כשאנחנו מבטיחים דבר כזה. הוא פעל לפעמים לילה אחרי לילה, בכל אופן הרבה יותר ממה שראינו עם בנט ולפיד. אתה מעריך שאנחנו חוזרים, וגם צריך לציין, היחסים שלו עם פוטין הם סיפור אחר לגמרי ממה שראינו. נכון. בשתי הכהונות האחרונות. כן, צריך רק לזכור אורנה שהמערכה באוקראינה לא הייתה בקדנציה של, נכון. של נתניהו, כלומר נכון. הוא עוד לא מכיר את המורכבות הזאת. לגבי מה שציינת מקודם, הסיפור עם הממשל האמריקאי, עם בלינקן, אני חושב שכאן, ואני די סומך על נתניהו כאן מבחינת המדינאות והניסיון האסטרטגי הרב, אסור לעשות טעויות. חרף כל המתחים שכבר קיימים כרגע, בגלל דיוקנו, צביונה של הממשלה העתידית פה בישראל, אסור לנו להגיע לא להתקדשות ולא למתח מיותר עם הממשל האמריקאי. אני חושב לדוגמה, הסוגיה שהיית העלית, ההבטחה שלא לא להפתיע את האמריקאים, כן. אנחנו צריכים מאוד לא להתבלבל. אמריקה זו לא בעלת ברית, אמריקה זו משענת אסטרטגית. אני חושבת שאפשר לראות את זה עכשיו בהתנהלות, במלחמה, אנחנו יכולים להבין שאנחנו די לבד בסיפור, אם קורה משהו. נכון, לגמרי, ועדיין אנחנו נצטרך להיות מאוד זהירים, אם לדוגמה נתחיל לחשוב מחדש על אופציה התקפית נגד הגרעין האיראני, זו לא יכולה להיות מערכה ישראלית-איראנית, היא תהיה חייבת להיות מתואמת, לפחות עם ארצות הברית. אני די מאמין שבמזרח התיכון של 2022, יש מצב לא רע שאנחנו נוכל לפחות לתאם אותה טוב, גם עם המרחב הערבי שרואה באיראן אויב הרבה יותר משמעותי מאשר כל דבר אחר, גם יותר מאשר ישראל.
כך שאני מבחינה הזאת מאוד מקווה שהמדיניות רבת השנים של נתניהו תהיה לו כאן לעזר, ושאנחנו נמשיך לנהוג כאן בצורה מאוד זהירה מול וושינגטון. בעזרת השם.